אחת השאלות המרכזיות שהמין האנושי שבני האדם מתעסקים איתו, השאלה על מהות האדם ותכלית החיים. תארו לעצמכם שהולך לישון אדם בביתו, בלילה רגיל ושגרתי בחדר הידוע המוכר לו. והנה באמצע הלילה נכנסים ארבעה אנשים, הם פשוט נוטלים אותו עם המיטה שלו, הוא רדום, שקוע בחלומות, מתוקים, הם לוקחים אותו למקום אחר. הם לוקחים אותו ומניחים אותו עם המיטה כאשר הוא רדום בארמון של מלך. ממש ארמון אמיתי, כמו באגדות אבל אמיתי. בשעה 10 בבוקר הוא מתעורר משינה. הוא מתחיל לפקוח את העיניים, הוא מתחיל לקלוט שזה לא הבית שלי, אני במקום אחר. הוא מסתכל והוא רואה מקום באמת גדול, ממדים, עצום, מאוד מאוד מפואר, נברשות מזהב וכסף, שטיחים מקיר לקיר, הכל מאותר ככה, רעיתים בטוב טעם ודעת. עכשיו בואו נשאל את עצמנו, אדם בסיטואציה שכזאת, דמיונית, אבל לצורך העניין, הדבר היחיד שיעניין אותו, שיטריד אותו, זה מי הביא אותי לכאן, איך הגעתי למקום הזה. הוא לא יתחיל להעלות כל מיני השערות מוזרות שאולי הגעתי לבד, ואולי תהליך מקרי שקרה מעצמו, אלא ברור לו שמישהו הביא אותו לכאן, ועכשיו הוא צריך לברר את זה. אהה, כמה שזה יהיה טיפשי מצידו להתחיל להעלות כל מיני השערות מוזרות לכך שהוא הגיע לארמון המלך באופן טבעי, במקרה. הוא חייב להסיק שישות תבונית הביאה אותו לארמון בכוונה תחילה, ועכשיו רק נותר לו לברר מי ולמה. מדהים. שמענו עכשיו את ההוכחה האולטימטיבית לכך שלא הגענו לכאן באופן טבעי, אלא שחייב להיות אל שמביא אנשים מעולם קודם לעולם הזה שכולו ארמון של מלך. בואו נחשוב על זה קצת. תראו לעצמכם הולך לישון אדם בביתו, בלילה רגיל ושגרתי, בחדר הידוע המוכר לו. תארו לעצמכם את תושה היתושה, שגרה בשלולית מים ליד הבית שלי, ובצערי יום שגרתי הולכת ללישון בביתה, במקום הידוע והמוכר, האוטו שלי. והנה באמצע הלילה נכנסים ארבעה אנשים, הם פשוט נוטלים אותו עם המיטה שלו, הוא רדום, שקוע בחלומות, מתוקים, הם לוקחים אותו למקום אחר. והנה באמצע הצהריים מתחשק לי פתאום לנסוע לתפוס שמש בים. אני פשוט נכנס לאוטו שטושה ישנה בתוכו, שקועה בחלומות מתוקים, ומתחיל לנסוע למקום אחר. הם לוקחים אותו ומניחים אותו עם המיטה כאשר הוא רדום בארמון של מלך. ממש ארמון אמיתי, כמו באגדות אבל אמיתי. אני נוסע בלי בכלל לשים לב שטושה אצלי באוטו. מגיע לחוף הים ומחנה כשטושה ישנה בתוכו. ממש חוף אמיתי, כמו בקריבים, אמיתי. בשעה 10 בבוקר הוא מתעורר משינה. הוא מתחיל לפקוח את העיניים, הוא מתחיל לקלוט שזה לא הבית שלי, אני במקום אחר. אחר הצהריים, טושה מתעוררת משינה. היא מתחילה לפקוח את העיניים, ומתחילה לקלוט שזה כבר לא הבית שלה, אלא מקום אחר. הוא מסתכל והוא רואה מקום באמת גדול, ממדים, עצום. מאוד מאוד מפואר, נברשות מזהב וכסף, שטיחים מקיר לקיר, הכל מאותר ככה, רעיתים בטוב טעם ודעת. היא מסתכלת ורואה מקום באמת גדול ממדים, מאוד מאוד מיוחד, יתושים גדולים ויפים ושזופים כפי שטרם ראתה, המון המון אוכל מיוחד בטעם טבעי. עכשיו בואו נשאל את עצמנו, אדם בסיטואציה שכזאת, דמיונית, אבל לצורך העניין, הדבר היחיד שיעניין אותו, שיטריד אותו, זה מי הביא אותי לכאן, איך הגעתי למקום הזה. עכשיו בואו נשאל את עצמנו, יתושה בסיטואציה שכזו, נניח כעת שיש לה מחשבות של אדם, סיטואציה דמיונית, אבל לצורך העניין, דבר היחיד שיעניין אותה, שיטריד אותה, זה מי הביא אותה לכאן, איך הגעתי למקום הזה. הוא לא יתחיל להעלות כל מיני השערות מוזרות שאולי הגעתי לבד, ואולי תהליך מקרי, שקרה מעצמו. היא לא תתחיל לעלות כל מיני השערות מוזרות, שאולי הגיע לבד, או ביד המקרה, שקרה מעצמו. אלא ברור לו שמישהו הביא אותו לכאן, ועכשיו הוא צריך לברר את זה. אלא ברור לה שמישהו הביא אותה לכאן, ועכשיו היא צריכה לברר את זה. וכך מגיעה טושה למסקנה המתחייבת הבאה. אהה!
החוף המופלא נברא במיוחד בעבור היתושים. בשמיים קיים אל אינסופי שמביא יתושים מעולם מבאס ונוראי לחוף מופלא שכולו טוב, אבל לא לחינם. הוא מצפה שהיתושים יודו לו על כך 3 פעמים ביום. בכל פעם שהיא מתעוררת היא קוראת, שימעו יתושים, יתוש אל אלוקינו, יתוש אל אחד. עכשיו בוא נמשיך את המשל שלנו.